שלום לכם, ערב טוב. כוחות צה"ל ממשיכים להתמקד בלחימה עוצמתית בח'אן יונס. שר הביטחון גלנט אומר הערב, הכוח שפועל שם מבצע משימות שמעולם לא נעשו. ביום ה-83 ללחימה הותרו לפרסום שמותיהם של 3 לוחמי צה"ל שנפלו ביממה האחרונה. רב סמל במילואים אסף פנחס טובול, בן 22 מקריית מוצקין, לוחם בגדוד 77 חטיבה 7. סרן במילואים נריה זיסק, בן 24 ממסועות יצחק, קצין שריון בגדוד 52 חטיבה 401. רב סרן דביר דוד פימה, בן 32 מכפר יונה, סגן מפקד גדוד 198 חטיבה 460. והיום אחרי שחיכו לה בתקווה גדולה התבשרה משפחתה של ג'ודי ויינשטיין חגי, תושבת ניר עוז, שהיא נרצחה ב7 באוקטובר וגופתה מוחזקת בידי חמאס. הערב קבינט המלחמה מתכנס לדיון ראשון לגבי היום שאחרי, וסולימאן מסוודה, אנחנו פותחים עם העדכונים שלך עם הצעה חדשה לעסקת חטופים ביוזמת קטר. כמה נושאים יעלו הערב בקבינט המלחמה שהתכנס בעוד זמן קצר, מיכל, גם שאלת היום שאחרי שנרחיב עליה אחר כך במהדורה, אבל גם הצעה קטרית חדשה שעוברת לישראל, ליתר דיוק למוסד ביממה האחרונה. להבנתי לא מדובר בהצעה דרמטית, הצעה קונקרטית, אלא שהקטרים מעבירים מסר למוסד, לישראל, שאנחנו מתחילים לזהות שינוי בטון של חמאס לגבי תנאי הסף שלו להתחיל לצאת לעסקה לשחרור חטופים. אני רוצה להזכיר, חמאס אמר אז, אנחנו לא יוצאים לשום עסקה, אלא אם תהיה הפסקה כוללת, הפסקה מיידית של המלחמה, והקטרים באים לישראל ואומרים, בחמאס מתחילים לשנות את הטון, ובכל זאת מוכנים לדבר על עסקה כלשהי שלא כוללת, הפסקה כוללת של המלחמה. ראש הממשלה נפגש גם עם משפחות של חטופים, מבטיח להם התקדמות ועדכונים בימים הקרובים. יכול להיות שזה קשור בזה, אבל מה שאני מצליח לשמוע גם מהגורמים המדיניים וגם הביטחוניים, זה לא דבר קונקרטי, זה לא דבר שיצא לפועל בימים הקרובים. מזהים שינוי בטון אצל חמאס, אבל זה לא דבר מיידי. תודה רבה סולימאן. אנחנו נעים עוד פרטים בהמשך לגבי הדיון בקבינט המלחמה. עכשיו לחקירת מעשי הזוועות שביצעו המחבלים ב7 באוקטובר, ואבישי גרינצייג, אנחנו איתך עכשיו עם חשיפה שלך שאחד המחבלים מודה בחקירתו בביצוע פשעי מין מחרידים. כן, מחבל של הג'יהאד האסלאמי נתפס בתוך עזה. בחקירתו הוא מודה שהחוליה שלו ביצעה פשעי מין מחרידים באישה, בקורבן. לאחר שהם ביצעו את פשעי המין הם רצחו אותה. מיכל, בגלל הרגישות העצומה וכדי לשמור על הכבוד של הקורבנות אנחנו לא ניתן פרטים, אבל נציין שהמחבל עצמו בחקירה נתן פרטים שיש בהם כדי לזהות על מי מדובר. נציין שלמרות הקושי הראייתי הרב, יש בידי ישראל ראיות וגם עדויות על פשעים שביצעו המחבלים. לא מדובר בסתם אספסוף שהגיע, אלא מחבלים גם של החמאס, גם של הג'יהאד האסלאמי. וישראל מדי יום מוציאה תמונות, סרטונים על פירים שנמצאו, אמצעי לחימה שנמצאו, וכדאי וראוי שישראל גם תציג לעולם הוכחות וראיות ברורות שהמחבלים בעצמם מודיעים בפשעים, פשעי מין חמורים מאוד שהם ביצעו, וכעת לא יוכלו להתכחש לכך בעולם. תודה רבה, אבישי, על הדברים. צה"ל מפרסם הערב את התחקיר המלא בירי כוחותינו בשלושת החטופים בשוג'איה. לפי הממצאים שהוצגו למשפחות, המחבלים חוסלו בקרב עם לוחמי גולני, והחטופים שרדו בגבורה הפגזות של מסוקים. אחרי יומיים של בריחה הם יצאו לעבר כוחות צה"ל, ובמשך חצי דקה הם נופפו בדגל לבן ובכל זאת נורו למוות.